שין יוד. לך השם הממלכה. זו מלחמת גוג, זו מלחמת עמלק, שנאמר ויאמר גיד על קסיה ומתנשא, זו מלחמת גוג ומגוג. וכן הוא אומר, הנני אליך גוג, נשיא ראש, משך ותובל. רש"י, בממלכה זו מלחמת יהושע ועמלק. דכתוב ב, דכתיב ב, כיסא מלכות. כי יד על קסיה, קס זה כיסא מלכות. כלומר, על ידי המלחמה על השם ועמלק, תעלה כיסו. הממלכה, ממלכת השם, תתבסס, תתחזק, תופיע בשלמותה על ידי הכנעת עמלק. עמלק הוא הקוטב הנגדי, הוא האויב הראשי של ריבונו של עולם בעולם. במתנשא, מדכתיב לשון נשיאות, משמע על נשיא, ראש, משך ותובל. מתנשא ומעל נשיא, לכל ראש, לכל הקמים להיות ראש, הוא מתנשא, כלומר, לא, זה נושא אחר. אם כן, יש שם המלכה, על ידי הכנעת עמלק, הוא מולך, ויש הנשיאות. זה יותר מהממלכה. כי המלך זה בכוח. הנשיא, מקבלים אותו. זה על ידי הכנעת גוג ומגוג. אז זה שתי המלחמות הגדולות שלנו. מלחמת עמלק, מלחמת גוג ומגוג. אז כידוע, לך השם הגדולה בגבורה ותפארת נצח ועוד ככל בשמיים וארץ, לך השם המלכה. אלה שבע מידות של הקדוש ברוך. שבע ימי בראשית זה שבע מידות. וכן כאן. מידות זה גילוייו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא מכירים אותו. דימו אותך. ולא כפי אשך, וישבוך לפי מעשיך. מעשיך, שבעה סוגי מעשים. אחד מהם, ממלכה, מידת המלכות. ברוך את השם, אלוקים לכל העם, אלוקים מלך, מלך. אז השלמות של המלכות זה המלך. בנשיאות זה גוג ומגוג. למה דווקא עמלק? מי זה גוג ומגוג? מה ההבדל בין עמלק וגוג ומגוג? הרבה כתוב על מלחמת גוג ומגוג. פרק שלם יחזקאל, ובזכריה פרק י"ד, ובתהילים פרק ב', למה רק שבויים? מלחמת גוג ומגוג. טוב, נראה כאן. עמלק ניצב כשר לישראל. עמלק זה האויב של עם ישראל. עקרונית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכול. לא בגלל איזה סכסוך טריטוריאלי, פוליטיקה. הרי אנחנו עם יוצא ממצרים, מה עשינו למלך? אלא זה עקרוני.
זה התנגדות עקרונית לעם ישראל. זה דומה להיטלר. היטלר דומה למלאק. לא אמרנו שהיטלר הוא המלאק. אנחנו לא יודעים כרגע מי זה המלאק. המלאק זה זרע המלאק. אנחנו לא יודעים. אבל כשיבוא הזמן של מחיית המלאק, נדע. אולי הגרמנים זה המלאק. הרב סולובייצ'יק הוא כותב בספר כל דודי דופק, שגם בימינו כל מי שרוצה להשמיד את עם ישראל בלי סיבה, זה המלאק. הוא מוכיח את זה כי ברמב״ם כתוב שיבת עממים כבר אבד זכרם, והמלאק הוא לא אומר אבד זכרם. אם כן הם פה, אז איך מי הם? איך אני יודע? מי שרוצה להשמיד את עם ישראל. אבל יקשו עליו הרבה קושיות. שהמלאק זה זרע המלאק. וזה לא מי שרוצה להשמיד את עם ישראל. זה זרע המלאק. ככה יקשו עליו, אז תרצו התלמידים שלו. הוא מודה, המלאק זה זרע המלאק. אבל מה שהוא משמיד אותנו, זה לא סיבה שהוא המלאק, זה סימן שהוא מזרע המלאק. טוב, על כל פנים, זה חידוש. הפוסקים לא קיבלו את החידוש הזה. אנחנו לא יודעים מי זה המלאק. אפשר לומר, הנאצים דומים למלאק מאוד. על כל פנים, ההגדרה של המלאק זה התנגדות עקרונית לעם ישראל. למה? למה מתנגדים לנו? למה? אינו הייתה רעה. זה מפריע להם. עד מוות, במה שיצאו ישראל לחדש בעולם, שתהיה אומה מתנהגת במלכותה על פי גאון השם. יש עם שמתנהג על פי השם. זה מפריע להם. זה מלכות השם. עם, חיי הפרט, חיי הכלל, חיי המשפחה, הכל על פי השם. אין עם כזה בעולם. אנחנו כל כך חיים פה, שזה יראה לנו רגיל. אבל זה לגויים אין דבר כזה. ודאי יש גויים מאמינים בשם. אז הם מסדרים כמה דברים של פולחן, של עבודה. אבל אומה שכל סדר החיים שלה, כל מלכותה, על כל על פי השם, וישב שלמה על כיסא השם, והתורה חודרת, מרוממת את כל החיים. לא. אז מה אתם רוצים, המלאק? אנחנו רוצים שאדם יתנהג. על פי נטיותיו. ולא על פי השם. זה גוזל ממנו את החיים. אפשר, כמה דברים פה ושם, ביום. אבל לא כל החיים, ולא כל הממלכה, ולא כל המדינה, לא כל הצבא, ולא כל הכלכלה, וכל הבבא קמא, ולא הבבא מציע, ולא הבבא בתרא. לא. זה מה שאנחנו רוצים. וזה מלחמה קוטבית. האם האומה תתנהג במלכותה על פי השם? גאון השם,
לא פינה קטנה לשם, לא גאון השם, או לא. אז זה מאוד מפריע להם. והם חשים סכנה, עמלק, שעם ישראל, ההשפעה שלו תתגדל בעולם. והוא צודק. ההשפעה שלנו הולכת וגדלה, הולכת וגדלה. כל המין האנושי יותר ויותר מתנהג על פי השם. וכמובן יש עוד הרבה רישות, הרבה בלבול, אבל זה חודר. פרסמתי לפני יומיים, היה מחקר. חוקרים ב-40 מדינות, 350 ערים, 17,000 ניסויים. אחד נחפז אל פקיד הקבלה, בבית מלון, באיזה שירות ציבורי, באיזה, לא יודע מה, קופת חולים. אל פקיד הקבלה, אמר, אם מצאתי פה ארנק בפינה, אני ממהר, תטפל בזה. בארנק יש תעודה, כרטיס ביקור של הבן אדם, כתובת, טלפון, דואר אלקטרוני, מפתחות, קצת ניירות, קצת כסף. 13-14 דולר. הוא יחזיר או לא יחזיר? והשאלה האחרה, אם אין כסף, לכאורה הוא יחזיר יותר מאשר אם יש כסף. הפתעה. אם יש כסף, הוא מחזיר יותר מאשר אם אין כסף. והרי אף אחד לא רואה אותו. אף אחד לא יכול לבדוק מה אכפת לו. זה לא אדם ברחוב מוצא ארנק ויש עיניים. הוא שם לו בו, הולך. אז יש מדינות גרועות. אין כסף, יש כסף. 5%, 20%. מדינות בינוניות, 40%, 60%. מדינות טובות, 70%, 85%. וככל שיש יותר כסף, יותר מחזירים. אז ההסבר הפסיכולוגי, זה חוקרים בפסיכולוגיה וכלכלה. ההסבר הפסיכולוגי הרגיל של התנהגות ישרה של בן אדם, זה בגלל שבעיני הבריות הוא רוצה להיראות הגון ולא גנב, תדמית חברתית. אבל פה אף אחד לא יודע, אלא זה שבעיני עצמו, הסבר פסיכולוגי, הוא רוצה להיות הגון בעיני עצמו. זה ניצחון של משה רבינו, הדבר הזה. 70%, 85%, וכולו. זה לא קשה, זה טלפון קטן או דואר אלקטרוני קטן. ככה חקרו 17,000 ארנקים. אנשים נעשו. זה לא אומר כבר שהעולם הזה הוא גן עדן וזה, אבל לאט לאט זה חודר. מזה פחד עמלק. ובצדק הוא פחד. כי זה מה שקורה. אף על פי שלא התנסה היתר עמים לכבוש אותם תחת ידה. מי אתם? מה אתם? עם קטן שנותנים לנו הוראות. אתם, לא רק שאתם מתנהגים ככה, אלא אתם מחדשים בעולם
שאומה צריכה להתנהג על ביגון השם. אתם אומרים את זה לכל העולם. אנחנו לא אומרים שכל העולם צריך להתגייר. לא. המוסלמים רוצים שכולם יהיו מוסלמים. הנוצרים כולם יהיו מוסלמים. אנחנו אף פעם לא אמרנו דבר כזה. אדרבה, מי שרוצה להתגייר, צריך לעמוד בהרבה תנאים. אבל אנחנו רוצים שכל הממלכות בעולם יתנהגו על פי גאון השם. כל המין האנושי. מי אתם, מה אתם? אם הייתם כובשים את כל העולם, בסדר, אז אתם משתלטים. אבל אתם עם קטן. אתם עם קטן ואתם אומרים לכל המין האנושי מה לעשות. מה זה, חצופים כאלה? אנחנו נחסל אתכם. וכאשר ובאשר שדבר זה הוא מוכרח שתהיה אומה בעולם שהכוח היותר שבמלכותו מלכותה יהיה שם השם אמונתו וביטחונו אהבתו ויראתו, על כן המלאק המתנגד לזה וסעיפיו יהיו עדי עבד. חייב להיות עם כזה בעולם. למה עם כזה? למה לא כל העולם? צריך כל העולם, אבל מתחילים בעם אחד. והעם הזה הוא ישפיע על כל העולם. ואז המלאג יהיה עדי עבד. וזה מה שנקרא לך שם הממלכה, מחיית המלאג. מחיית המלאג, יכול להיות מחיית המלאג במובן הצבאי. אבל פה מה שמדובר זה מחיית האידיאולוגיה של המלאק. שאנחנו אומרים כל המין האנושי צריך לנהל את כל החיים על פי השם, והמלאק אומר לא. ובסוף זה יהיה כן. כמו שכתוב, ותמלא הארץ דעת את השם כמים לים מכסים. כל הארץ, כל המין האנושי. כן, מה אתה אומר? זה מה שאנחנו קודם אמרו שהם מתעצבנים. שהם? אנחנו כן אומרים עליהם מה לעשות. בוודאי. הספר הזה מונח ואומר להם מה לעשות. לא כתוב בספר שימונה מן האנושי וכו'. אבל הוא פה. הוא מונח. הוא בא בדרישות. והספר הזה זה הספר הכי מתורגם בכל השפות בעולם. והכי נפוץ. והכי נקרא. והכי משפיע. זה כמו שאמרו לאלישע הנביא. אמרו לו, אל תגור פה איתנו, כי עצם המציאות שלך פה זה תוכחה עבורנו. הוא לא אומר כלום, אבל הם שקועים בהבלים, והוא צדיק עליון, מסתובב, הצדיק העליון הזה, זה מסובב להם את הכליות, את המעיים. הם חשים בזה ביקורת סמויה. אז זה בוודאי שאנחנו אומרים לכל העולם. התנ"ך, התורה, גם מציאות עם ישראל. זה קריאת תיגר. שצריך לנהל את כל החיים על פי דבר השם. אז זה מוציא אותו מן הכלים, והוא לוחם. לוחם, כתוב, מחו אמחה את זכר מלאק, כפילות. מחו בשמיים, מחו בארץ. ככה כתוב בספר הזוהר, בשמיים ובארץ, פירוש. בארץ זה על ידי נשק, בשמיים זה מלחמה אידיאולוגית, זה מלחמה כפולה, צבאית ואידיאולוגית. צריך שניהם. כן, נכון. אתה לא מתנגד לעם ישראל, אתה מתנגד לתורה. נכון, מתנגד לתורה, אבל
אומר הרמב״ם, ביגרת תימן. הם לא יכולים להילחם נגד שם. יקומו על השם ועל משיחו. אז הם נלחמים נגד העם שמביא דבר השם. אם אין העם הזה, השם לא מגיע. קומו השם, יפוץ אויביך וינוסו משנאיך מפניך. מה זה קומו השם יפוץ אויביך משנאיך? רש"י, זה האויבים והשונאים של עם ישראל. הם השונאים של הקדוש ברוך הוא. אומר הרמב״ם, ביגרת תימן, מה רוצים מאיתנו? מציקים לנו בלי סיבה. מצרים, מה עשינו להם? אדרבה, הצלנו. בבל, מה עשינו להם? אחשוורוש, מה עשינו לאחשוורוש? רע. מה הם רוצים? ויוון, ואדום, מה עשינו לגרמניה? היהודים בגרמניה, אזרחים טובים, משולבים בכל ענפי החיים, בעיתונות, במסחר, במדע, בפוליטיקה, בצבא. מלחמת העולם הראשונה, לחמו יהודים בצבא הגרמני. 80,000 קיבלו איתורים מהצבא. מה הם רוצים מאיתנו? אומר הרמב״ם, לא, הם לא לוחמים נגדך, הם לוחמים נגד השם. אבל אפשר להילחם נגדו, הוא שם. אז הם לוחמים בשלוחים שלו, וככה הוא לא יגיע. יהודים במלחמת הראשונה לחמו בצבא הגרמני ובצבא הצרפתי. היו יהודים פה, יהודים שם. ודאי לא ידעו מה לעשות עם עצמם. יש שומרים שלא ירו, אני לא יודע. יש כזה סיפור על חייל יהודי צרפתי, ירה. על חייל גרמני, ירה, נפל, עבר על ידו הנבלה, מות. הוא שמע שהוא אומר, שמע ישראל השם אלוקים השם אחד. זה זעזע אותו, ואחר כך הוא עשה תשובה. נורא ביום. יש כזה בין צרפת לגרמניה, אזור, שנקרא אלזס. ריינוס תחתון, אלזס. שטרסבורג. היה עובר בפינג פונג, גרמניה צרפת, גרמניה צרפת. והצרפתים שם, חלק אפילו לא יודעים צרפתית, מדברים גרמנית. וחלק היו פרו-גרמנים, וחלק היו פרו-צרפתים. לפעמים אדם היו לו שני סבא. סבא אחד בצבא הגרמני, סבא אחד בצבא הצרפתי. הרב יוסי כהן, מכירים הרב יוסי כהן? אז אבא שלו נפטר לפני שנה. אבא שלו, אמרתי, היה מאלזס. היה לי סבא גרמני, סבא צרפתי. כיוון שזה אזור ביניים, אחד הסימפתיה שלו הלכת לכאן, אחד הסימפתיה שלו הלכת לכאן. זה טירוף. הדבר הזה. אז היהודים היו אזרחים נאמנים לגרמניה, אז מה אתם רוצים מאיתנו? אומר הרמב״ם, לא, זה להילחם נגד השם. זה מלחמת עמלק. ולכן מלחמה על השם בעמלק. כי מלחמה עמלק על השם. זה לא נגדים, זה נגד ריבונו שלנו. הבנו מה זה עמלק. עכשיו גוג ומגוג. בימי גוג ומגוג יגיע הדבר שלא רק בתור ממלכה עומדת לעצמה יגיע ישראל, כי אם רוחו יהיה כוח רודה בעמים רבים.
ושם השם אלוהי ישראל יהיה הולך וכובש את כל העולם המלא דעה והשכל. עמלק זה מלחמה נגד עם ישראל, מלכות ישראל, ממלכת ישראל, שהיא השליח האלוקי. חמת גוג ומגוג זה מלחמה נגד רוח ישראל שהתפשט, שרודה בימים רבים. כמו שאמרתי קודם, על אלה שמחזירים אבדה וכל רודה. זה ניטשה שאמר שעם ישראל גרם למין האנושי שיהיו מוסריים, ויותר גרוע מזה, שיתלהבו להיות מוסריים. כי אם אדם הוא מוסרי והוא לא מתלהב, אז הוא ירד מזה. אבל אנשים מתלהבים מזה. הוא אומר, זה קטסטרופה. הוא אומר, זה קטסטרופה, זה מחלה חסוכת מרפא. שרוח ישראל מתפשט בעולם, שולט על העולם. אנחנו שולטים על העולם במחשבותינו. כמובן, לוחמים נגדנו שתרבות הגויית תתפשט בעולם ותתפשט בארץ. אנחנו יודעים, קראנו את כל הפרסומת של נועם, אבל כל זה העולם עושה, כי אנחנו הולכים וכובשים את העולם מבחינה תרבותית, רוחנית, מוסרית, עם עליות, ירידות, משברים, קשיים, אבל אנחנו הולכים וכובשים. גם הפסוק שאחרי זה פרשת השבוע, לא להחזיר אבדה, אחר כך לא יהיה כלי גבר על אישה, נכון, יש אנשים, גברים מתנהגים, נשים, אבל רוב המין האנושי הם לא מתנהגים ככה. רוב המין האנושי, גבר זה גבר, אישה זה אישה, אבא זה אבא, אמא זה אמא, ככה זה רוב המין האנושי. אז המתן נלחץ. אני נלחץ בגלל שאם נרדם בשמירה, אז המחלה תתפשט. זה כמו חיידק. יש מחלות נעלמו בארץ. פוליומליטיס, שיתוק ילדים, אין. אחד נסע, לא יודע לאן, להודו, חזר עם שיתוק ילדים. מיד לחזן את כולם. מה אתה נלחץ? מה נגיד? בגלל אחד. אבל אחד הוא ידביק את כולם. מה אתה רוצה, להרוג אותו? מה אתה רוצה? אז ודאי, זה חיידק, זה מתפשט. אז צריך להילחם. וכן, בימי גוג ומגוג יגיע הדבר שלא רק בתור ממלכה עומדת לעצמה, יגיע ישראל. אנחנו עומדים לעצמנו, אנחנו ממלכה כמו שאנחנו. אמנם אנחנו טוענים שכל המין האנושי צריך להיות צדיק, אבל אנחנו ממלכה לעצמנו. כי אם רוחו יהיה כוח רודה בימים רבים, ושם השם אלוהי ישראל יהיה הולך וכובש את כל העולם המלא דעה והשכל. נכבוש את כל העולם. כמו שקורה היום. אז המוסלמים סילפו את התנ"ך ככה, הנוצרים סילפו ככה, תרבות המערב סילפו ככה, אבל אחרי כל הסילופים זה מופיע. כמו שאומר הרמב״ם בהלכות מלכים, פרק י"א בסוף. ישו הנוצרי קטסטרופה עולמית, ומוחמד קטסטרופה עולמית, אבל אומר רמב״ם, מי יבין דרכי השם ולא מחשבותיי מחשבותיכם. על ידי שני אלו התורה התפשטה בעולם. אמנם סילפו,
אבל זה התפשט. אז יש לך היום 2 מיליארד נוצרים ומיליארד 300 מיליון מוסלמים שמאמינים ביסודות התורה. אמנם סילפו ובלבלו וקשקשו, יודעים, יודעים, אבל זה חודר וחודר. וגם העמים המערביים האתאיסטים הם מלאי תנ"ך. בארצות הברית יש הפרדת דת ומדינה. אסור לערבב דת בענייני המדינה. בית ספר, אסור ללמד דת. אתה רוצה בית ספר דתי, בבקשה, תקים לך, על חשבונך. אסור לשים לא יודע מה, ספר תנ"ך ולא לזה. אבל בבתי משפט בארצות הברית, שני לוחות הברית. מה אתה מערבב דת ומדינה, מה זה וזה? לא. אמרו, זה לא דת. זה אנושי, מה? זה דבר כלל אנושי. יפה מאוד. אפילו אלה שמפרידים דת ומדינה מקבלים 10 הדיברות. זה חדר גם למי שלא דתי. לא תגנוב, לא תרצח, אפילו אני השם אלוהיך. זה חודר וזה חודר ואי אפשר לעצור. קרקע בעצם נכנה לקרקע פוריה לתורה האמיתית. כן, ודאי. זה הרמב״ם אומר שם. ולכן כשיבוא המשיח ויתגלה ויתרומם, אז כולם יכירו ויגידו שקר נחלו אבותינו. יגידו, זה... אבל אם לא היה ישו הנוצרי וזה, וכולם היו אנשי פרא, כמו לא יודע בסין, והיה בא המשיח ואומר, שלום, אני המשיח, ואני מסביר לכם תורה. אתה משיח מה? תורה מה, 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 מה? אז הם הכינו, הם עשו ריכוך ארטילרי. כתבתי ספר ילדים, המורגד הגדול, כפר קטן באיטליה. אז היה שם כזה זרוק בהרים ולא יודעים כלום מהחיים שלהם. אז יש שם אחד, דונאטו, הלך לצבא מלחמת העולם הראשונה, נפצע, מסכן, הרגליים שלו נשברו. שוכב בבית החולים, מסכן. מזל, השכן שלו במיטה ידע לקרוא. לימד אותו לקרוא. ואז הוא קרא. קרא כל הספרייה של בית החולים, הנעים לו. וכשהוא חזר הביתה, הוא היה, קראו לו דוקטור. הוא היחיד שידע לקרוא. יום אחד, לאכסניה של הכפר הגיע בן אדם, אמר, אפשר להתאכסן, אין לי כסף, אבל יש לי ספר, קח את הספר, תן לי לאכול קצת, בבקשה, בבקשה. מה הוא יעשה עם הספר? נתן אותו לדונאטו. דונאטו קרא את הספר מראש עד סוף, תנ"ך. וזה עשה לו מהפכה בראש. הוא אמר, כל מה שאומרים לנו פה הנוצרים, הכומר, זה שקר, הוא שקרן. זה לא מה שכתוב בתנ"ך. שקרן. סיפר לחבר, ועוד חבר, ועוד חבר, והיו מתאספים בשקט וקוראים תנ"ך. זה נודע לכומר בסוף. הוא אמר, אני אוסר לך לקרוא את הספר הזה. רק אני מוסמך לפרש. אמר מודעתו, לך, אתה לא תפחיד אותנו. והם היו לומדים תנ"ך ומתחילים לקיים. כמובן לא ידעו בדיוק איך עושים כל הדברים האלה, השתדלו. והם חשבו
שהם השרידים היחידים בכל גדור הארץ שמקיימים את הסיפור אמיתי. יום אחד רכב נתקע מול הבית שלהם, פנצ'ר גלגל, פח של בבר. בן אדם דפק בדלת, החביאו. מה החביאתם? ספר. למה החביאתם? ספר הזה. נו, מה יש להחביא? זה ספר, אנחנו היחידים בעולם. אתה מרגיש שטויות. יש עם שלם שמקיים את הספר הזה. יהודים. מה, יש לנו כזה? כן. רומא, הוא היה איש עצים מרומא. מלאה מהם. הם מלאים רומא כמו נהר הטיבר מלא מים. מלא, ויש להם רב, יש להם זה. איזה התלהבות. תעזרו לתקן את הרכב. הוא כתב מכתב לרב הראשי של רומא. אנחנו לא קיבל תשובה. הרב הראשי של רומא חשב שזה בדיחה או משהו. כתב מכתב שני. אז הרב מרומא הבין שזה אמיתי. שלח להם סידורים. שלח להם חומשים. והם התחילו ללמוד. וזה התפשט בכפר, לא כל הכפר. חלק מהכפר. התפשט, התפשט, וכן הלאה. ואז פרצה מלחמת עולם השנייה. ויום אחד עבר ג'יפ עם דגל, עם מגן דוד. אמרו, זה המשיח! זה לא היה המשיח, זה היה חייל יהודי אמריקאי בג'יפ. עבר עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. בסוף הוא שאל אתכם, שאל אותה, מי, מה אתם מסתכלים עליי כך? סיפרו לו הכל. הוא אמר, אני חייל אמריקאי יהודי, ועוד מעט אנחנו מקימים מדינה. אנשים התעלפו מרוב עושר. הקימו המדינה, עלו לארץ, לא כל הכפר, חלק גדול, והתגיירו והקימו מושב אלמה. בגליל, אחר כך, עברו לו עוד מקומות ועוד מקומות. זה לא יאמן הסיפור הזה. אז הסיפור הזה, זה משל למה שיקרה במין האנושי. הוא היה משכנע אנשים, היה אומר לו, ג'וזפה, אם בא המוחס, אומר כמה נפשות אתם בבית? 3. אז תן לי מס 3,000 לירטות. לא, אנחנו 3 שאנחנו 1. זה יעבור? לא. אז מה אתה אומר 3 שהם 1? אברהם התחיל לחפור. בור לשתילה. היא שמעה על מנהג יהודי לנטוע עץ ארץ לרגל הולדת בן. ודרשה שכן יעשה. אברהם החל לחפור בור לשתילה כאשר לפתע נתקל מהדרום בחפץ קשה שהשמיע צליל מתחתי. הוא התכופף, חיטט בין הרגבים עד אשר מצא עיגול נחושת ירקרק. אחרי שניקה אותו הוא קרא את המילים הלטיניות יהודאיה קפטה, יהודה שבויה. בצד השני היה ציור של נשר ומתחתיתו טיטוס קיסר רומא. אברהם הרים את ידו במחווה של זעם כעומד להשליך את המטבע. לא אברהם, קרא שלמה, אבותיך מקדמת דנה כבשו את הארץ מידי אבותיי בכוח החרב. אתה הינך משלנו והארץ מגיע לך בזכות. המעגל נסגר. הרומאים כבשו את הארץ, הוא צאצא של הרומאים, התגייר, קיבל את הארץ. נסגר מעגל. זה סיפור מופלא. זה סיפורו האמיתי של דונאטו, המורד הגדול, מורד בנצרות שהצטרף לאמונת ישראל אחרי תהליך ההתבוננות הארוך. למען דעת של אנשים רציניים מכל עם ולשון, שערי האור תמיד פתוחים. אבל זה בודדים, גם לא חייבים להתגייר, אמרנו, לא חייבים להתגייר.
צדיקי אומות העולם, חסידי אומות העולם. זה סיפור מופלא. אז הם קיימים בארץ. התפזרו כבר, זה לפני הרבה שנים. פורים תפשין ב' קריאת המגילה שנתן לנו קנטוני, אכילת אוזני המן, צפייה בצגת פורים. ניסו להקריב קורבן פסח, אני לא יודע מה הם עושים. הכרתי גם פעם יהודי איטלקי שהכיר אותם אישית. טוב, אם כן, לאט לאט האור פולש וכולם יכירו כי אור חיי הצדק, זרע השלום והברכה מונח ובאוצר חיים של תורת השם אלוקי ישראל. מה אתה חושב, שהתורה גונבת לך את החיים? התורה נותנת לך את החיים. לגויים כמובן תורה זה לא ציצית ותפילין, אלא הצדק, היושר, האמת, הטהרה וכולו. אם כן, יתנשא רוח ישראל וגאון השם אלוקי ישראל על קולטורתם, תרבותם של עמים רבים, ודבר זה יורר קינה מלב גוג ומגוג ברחית הימים. גוג ומגוג, הכוונה גוג מלך מגוג. שאנחנו כובשים את העולם אשר כבר היה מרוצה, שכבר שתהיה מלכות ישראל מתנהגת ברוכה, שכבר קבל הזכות אזרח גדול בדברי הימים הכלליים. בסדר, הקמתם לכם מדינה, בסדר, תהיו בריאים, יש לכם מדינה, יש לכם מלכות, אתם מתנהגים על פי התורה שלכם, שתהיו בריאים. אבל אתם עכשיו תשתלטו לנו על כל העולם? זה לא נסבול. אבל שיתנסה, כתוב, הנה אליך נשיא, והמתנסה לכל העולם. אבל שיתנסה עם ורוחו על כל העמים, דבר זה לא יכול לשאת. עד אשר תגלה יד השם על עבדיו. ונצליח ותמלא הארץ דעתי את השם, וביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז יתברר של השם אלוקי ישראל לא המלוכה. כמובן זה לא היום. היום אנחנו עסוקים בבניין מלכות ישראל, ואחרי שנגמור וגם במקביל צריך לבנות מלכות ישראל גם במובן הצבאי והכלכלי וגם במובן הרוחני והמוסרי. אנחנו באמצע העבודה או בהתחלת העבודה, איך שרוצים. דולו כי המלך שביקש לשלול זה הזכות של מלוכה מנקודת שם השם בישראל. המלך לא רוצה שיהיה עם ישראל. גוג ומגוג מסכים שיהיה עם ישראל, אבל לא שעם ישראל ישפיע את רוחו על כל העולם. הגזמתם. ולא גם כן המתנשא על כל כוח עמים רבים פרטיים, שכולם יכירו וידעו כי עמו מקור חיים, שאימו מקור חיים ואור תורתו היא מעיין יש על כל אדם. יבינו שהתורה זה הברכה לכל המין האנושי, ואז כך השם יהיה מתנשא על ידי עם ישראל, גם המלאכה על ידי עם ישראל, חשב המלאכה, ניצחון המלאק, וגם מתנשא, מביא ברכה לכל המין האנושי. אז יכירו. אז זה ההבדל בין המלאק למלחמת גוג ומגוג. לפי זה, אבל יכול להיות שיש כבר ניצנים של מלחמת גוג ומגוג. הסעיף הבא זה שייך לבחירות. לכל הראש
אפילו ריש גרגותא משמעי מוקנה. ריש גרגותא זה אחראי על אמת המים, מה שנקרא בקיבוץ סדרן מים. עכשיו כבר אין סדרן מים, יש הרבה מים. וזה גם מן השמיים מקימים. מי שנבחר בכנסת, זה מן השמיים. אז בשביל מה אתה מתאמץ אם זה מן השמיים? אני מן השמיים. אני שליח של מן השמיים. אני אקבל משכורת, אפס, מן השמיים. מה שהשם עושה, עושה על ידינו, מתוכנו. טוב, עד כאן.